מה אתה עושה עוד עובדים בפוליש? חמישים שנה בפוליש. עוד מחזיק מכונות. מה אתה עושה? מה? יש לך משהו אחר לעשות? פוליש של טייל. 1-800-800. יאללה. אתה יכול להחזיק לך את המכונה? תקרב. יופי. בוא נראה שיסגר. מה אתה עושה? מה אתה עושה, יגיד? תראה כמה חומצת מלח. תראה. מה אתה עושה? חוזרים לעידן של הפוליש. זה עכשיו נהיה אופנה. הנה הפועל בא לעבוד. ישנת טוב? יופי. לפוב. חושבים יהיו מיליונרים, הוא אומר רוצה לפתוח חברה של פוליש לבד. מסכן, חי באשליות. לפוב, גגו. אולי תפתח חברת פוליש? אתה יודע כמה כסף עושים? מיליונים. הגילו לו!